יש פה הפגנה גדולה ויפה, הרבה קולות בחברה הישראלית שמתנגדים למלחמה, הם לא מושמעים, והדרך היחידה להשמיע אותם זה לצאת לרחוב. אני תושבת הדרום, באתי להפגין כאן כי אנשים משני הצדדים נהרגים. לא מעט אנשים בבאר שבע מתנגדים למדיניות ממשלת ישראל, למרות שלא שומעים אותם היום בתקשורת. המלחמה הזאת מהיום הראשון הייתה אסון, אמרנו את זה מהיום הראשון, ועכשיו אחרי שבועות של הרג מיותר, מוות מיותר, הרס מיותר, אנחנו חוזרים בדיוק לאותו מקום. עוד נתגעגע על הנקודה שהייתה בתחילת המלחמה הזאת. לדעתי ממשלת ישראל עשתה דבר היום ונורא לעם בישראל, למדינת ישראל. מבחינת העם הפלסטיני, ממשלת ישראל הצליחה להחזיר את הדברים עשרות שנים אחורנית. די להרג, די לפחד, חייבים לחיות. מה שקרה בשבועות האחרונים גרם נזק היום לעתיד שלנו, לעתיד של השלום. ההסתבכות במלחמה, ההסתבכות של הממשלה. הממשלה לא הייתה צריכה לצאת למלחמה הזאת, הייתה צריכה לפתור את זה לא במסע ומתן, אלא בהכרזה על סיום הכיבוש, הייתה יכולה לפתור את זה. ישראל לא יצאה לחסל את החמאס, היא יצאה ביודעין לחסל כל אופציה, כל הזדמנות לפתרון מדיני. זה לא הגיוני שציפי לבני תעניק לנו הסכם מדף, תשים אותו על מדף, ועוד 80 שנה מישהו יחליט אם הוא רוצה להשתמש בו או לא. זאת אומרת, אין פה היגיון בכל הצורה שהממשלה נוהגת. הממשלה הזאת מנהלת מדיניות בלתי שפויה, וממשיכה את ההרג והטבח באזרחים, באזרחים, בילדים, בנשים, שזה דבר שגובר על כל מה שראינו עד היום בישראל, וצריך להפסיק אותו לאלתר. ממשלת ישראל תצא מכאן כאשר היא חיסלה את הרשות הפלסטינית ואת מעמדו של אבו מאזן, היא לא עזרה לו במאומה, היא יצרה מציאות חדשה שבה היא העבירה את ההנהגה של העם הפלסטיני לידי החמאס שהיא כביכול יצאה לחסל אותו. ישראל מנסה לאלף את החמאס, להפוך אותו לנמר מעולף, רוצה שהוא יהיה כמו הרשות הפלסטינית שידמה לאבו מאזן, אחד כזה שלא משיג שום משגים פוליטיים, לא דורש שום תביעות פוליטיות. כדי שישראל תעשה מצור על עזה, היא צריכה לעשות מצור על דעת הקהל הישראלית, ואני חושב שהיא עשתה את זה בשיתוף פעולה של התקשורת בצורה איומה, נוראה, שהייתי אומר חשוכה, אם אני רוצה לראות את זה בקונטקסט היסטורי. דוקטור איזלדין אבו לייש הוא חבר שלי, חלק גדול מהמשפחה שלו נטווח על ידי פגז של טנק בבית לאייה. הסיפור עם הרופא והבנות שלו זה היה דוגמה סמלית לכמה אכזריות יכולה המלחמה הזאת להיות. נרצחה משפחה שוחרת שלום, הוא היה בקשר עם תנועות השלום בישראל, המשפחה שלו, משפחה שביקרנו אותה בג'באליה בזמנו שהם גרו שם, וכזה מחזה מזעזע לא מצליח לחדור את חומת האטימות הישראלית היום. התקשורת הישראלית נכשלה בגדול במלחמה הזו, היא לא הציגה את תמונת המלחמה, היא סיפרה סיפור על מלחמה אחרת, סטרילית כמעט, שרואים אותה מרחוק בתמונות של עזה עם השקיעה כמעט רומנטית. המציאות הנוראה של המלחמה הזאת לא הייתה ידועה לציבור הישראלי, ואני חושב שהציבור הישראלי, לפחות בעלי המצפון בתוכו, הזדעזעו כשהם יראו את התמונות. אני חושב שמסע ומתן הוא הכרחי עם החמאס, עם אש"ף, עם הרשות, עם כל גוף. צריך את האש להפסיק, צריך להוציא את הצהל מעזה, צריך לפתוח את המצור על עזה, צריך להגיע להסדר של חילופי שבועים ואסירים. כשאנחנו מדברים על הפסקת אש, אנחנו מדברים בסופו של דבר על הטרמינולוגיה של הממשלה, זה לא מה שמעניין. ישראל צריכה לסגת מהשטחים בצורה טוטלית, צריך להיות פינוי התנחלויות. בסופו של דבר צריך באזור הזה להגיע להסכם ישראלי-פלסטיני, פוליטיקה חד-צדדית, מלחמה חד-צדדית, הפסקת אש חד-צדדית. כל החד-צדדיות הזאת היא רק התנתקות מהמציאות שבה אנחנו חיים באזור הזה. יהודים וערבים, אזרחים להיות אויבים! חברים וחברות, אנחנו מתבקשים לסיים את התהלוכה שלנו בשתי דקות שקט,
לזכר קורבנות המלחמה. דגת דומיה. אנחנו מודים לכל המשתתפים ולכל המשתתפות התהלוכה האדירה שהייתה היום ביפו. שלום לעזה! שלום לשדרות!